יהוא. נועה, מי שפט את ישראל 23 שנה? יופי, תולה בן פועה. יודעת שלפי התקנות כמעט מותר לנו לטלטל אם לא תעני את התשובה הנכונה. אנחנו ממשיכים בבקשה, שלומי. השלם, חסד ואמת יצרו מלך. וסעד בחסד כיסאו. וסעד בחסד כיסאו. נועם, אנא השלימי. רצון מלכים שפתי צדק. ודובר ישרים יאהב. שלומי, מי היה אביהם של אשכנז וריפת ותוגרמה? גומר. נועם, מי היה אביהם של החיווי, הערכי והסיני? כנען. שלומי, מי הכהן שאליו נשלח ספר משמעיהו הנחלמי? צפניה בן מעשיה. צפניה בן מעשיה. נועם, מי הסופר שהופקד על אוצרות מעשר הדגן והתירוש והיצהר בימי נחמיה? צדוק. שלומי אדלמן, אשלם בתוכה את הפסוק, יש זהב ורוב פנינים. אוכלי יקר שפתי דעת. אוכלי יקר שפתי דעת. אשלימי בטובך, נועם, לחכם לב ייקרא נבון. מתק שפתיים יוסיף לקח. ומתק שפתיים יוסיף לקח. שלומי, למי נאמר, קרא אליי ואענקה, ואגיד עליך גדולות ובצורות לא ידעתם? ירמיה. נועם, מי אמר לשמע אוזן שמעתיך ועתה עיני רעתך? איוב. ידידיי רבי התנ"ך, שובו נא למקומותיכם. תודה רבה לכם בשלב הזה. חברים, אני מבקש לומר דבר. אני לא יודע אם יצא לכם פעם להשתתף בחידון בצד הזה של הבמה. חידון זה דבר שאנחנו יודעים הכל. חוץ מהדבר ששואלים אותנו, בשנייה ששואלים אותנו. אני מבקש שנערי מאוד לכבוד נועה חדד מאולפנת בני עקיבא, אמנה כפר סבא. נתכבד להזמין להפטרת חתן התנ"ך העולמי וסגנו, בחג העצמאות ה-63 למדינתנו האהובה, את כבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, מלווה בקצין החינוך והנוער הראשי, תת-אלוף אלי שרמאסטר, ובמרכז החידון העולמי רב סרן הרב מלאכי רעבד. החתן העולמי, דרך אגב, החתן העולמי יקבל מלגת לימודים מתנת האוניברסיטה העברית בירושלים. סגן החתן העולמי יזכה במלגת לימודים במכון טל, בית הספר הגבוה לטכנולוגיה בירושלים. ראש הממשלה יעניק את תואר הסגן תחילה לנועם חדד. נועם חדד מאולפנת בני עקיבא, אמנה, כפר סבא. ועכשיו, הכתרת החתן העולמי. תלמיד הישיבה התיכונית שעלווים, תושב נוף איילון, שלומי אדלמן. שלומי זה שלמה, נכון? שלומי זה שלמה, שלמה שם של אנשים חכמים. גם רש"י אף פעם לא קרא לעצמו שלומי. כן, סליחה, מה? יפה. שלומי, מעכשיו שראו שאתה חכם מכל אדם, נחזיר את שמך כמו בברית, שלמה. גם רש"י לא קרא לעצמו שלומי. ועכשיו, כבוד ראש הממשלה, דברי הסיכום, בבקשה. אתם, החתן וסגניתו, עמדו בבקשה ליד ראש הממשלה כאשר ישמיע את דבריו. אדוני יושב ראש חבר השופטים והנשיא החמישי של מדינת ישראל, יצחק נבון, שר החינוך גדעון סער, ידידי, וידידי שר המשפטים יעקב נאמן, אגב, אלה אנשי תנ"ך כולם, כמו גם סגן שר החינוך הרב מנחם אליעזר מוזס,
סגנית השר גילה גמליאל, חברת הכנסת ציפי חוטובלי, יושב ראש הסוכנות היהודית מתן שרנסקי, שאר חבר השופטים שכוללים את ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, קצין חינוך ראשי, תת-אלוף אלי שרמייסטר, הרב הראשי לצה"ל, תת-אלוף רפי פרץ, יושב ראש קרן הקיימת לישראל, אפי שטנצלר, משתתפי החידון, וכמובן בני המשפחות, אבל לכולם, לכם, חתני חתן הפרס וכלת הפרס, אני מקבל את ההצעה שלך. ואני מבקש לברך את כולכם כאן ואת כל אזרחי ישראל בחג עצמאות שמח. בשנה שעברה עמדתי כאן על הבמה לא רק כראש ממשלה, אלא כאבא נרגש, אבא גאה. אני הצעיר אבנר, שהיה אז בן 15, עמד כאן על הבמה כסגן שני לכלת התנ״ך העולמית וכחתן התנ״ך של ישראל. אני חייב להגיד לכם שכבר שנים לא חוויתי התרגשות כזאת, ולכן אני כל כך מבין אתכם, את ההורים ובני המשפחות שנמצאים כאן היום. אני מבקש לומר לכם מה שאמרתי אז, בשנה שעברה, אמרתי את זה למתמודדים, ואני אומר את זה לכולכם.